בסרטון הבא אני אראה לכם כיצד לייצר דיאגרמת בלוקים ממערכת. השלבים ליצירת דיאגרמת בלוקים הם באופן הבא. אנחנו רושמים את משוואות רכיבי המערכת עבור כל רכיב. המערכת יכולה להיות מורכבת ממספר רב של רכיבים. לכל רכיב ישנה משוואה שמקשרת באיזשהו מקום בין הכניסה והיציאה שלו, כפי שאנחנו מגדירים אותה. כל אחת מהמשוואות נתמיר התמרת לפלס חד צדדית עבור תנאי התחלה 0, וזה כמובן נתון עבור נגזרות. יש לייצג כל התמרה על ידי בלוק פשוט עם פונקציית תמסורת שקיבלנו אותה למעשה בשלב הקודם. ולבסוף אנחנו מחברים את הבלוקים למערכת השלמה. חשוב לזכור שלא משנה איזה מערכת אנחנו הצגנו. אין משמעות מאיזה תחום הגענו למשוואות. משוואות יהיו בעלות אופי זהה בכל מקרה, והתהליך להפיכתן לבלוקים זהה. זה בכלל לא משנה אם התחלנו מערכת חשמלית, מערכת מכנית, מערכת הידראולית או כל מערכת אחרת. אופי המשוואות יהיה זהה, ואלו משוואות דיפרנציאליות בדרך כלל, למרות שלא חייב להיות. ואותנו מעניין למעשה הטיפול ממערכת המשוואות והלאה. הדוגמה היא תהיה דוגמה של הנדסת חשמל, מעגל RC פשוט. אם נראה למעגל הזה ישנה כניסת מתח, ישנה יציאת מתח, ישנו זרם שזורם דרך המעגל. משוואות המערכת הן פשוטות. משוואות חוק אום אומר ש-I שווה ל-EI מינוס E-out חלקי R. ועבור הקבל אנחנו יודעים ש-E-out שווה 1 חלקי C אינטגרל בין 0 ל-T של I T טאו. אלו משוואות. השלב הבא יהיה לקחת את המשוואות האלו ולעשות להם התמרת לפלס, חד צדדית. אז אם ככה, I של S שווה ל-EI של S פחות E-out של S חלקי R, ו-E-out של S שווה 1 חלקי C, מכיוון שזה אינטגרל, אז S, I של S. ולכן אלו התמרות לפלס של המשוואות. כעת ניקח את המשוואות שקיבלנו ונייצר בלוקים פשוטים מהם. אז לפי מה שכתוב כאן, יש לי את EI של S נכנס למערכת, מסתכם עם מינוס E-out של S, ההפרש נכנס לבלוק של 1 חלקי R, ואנחנו מקבלים ביציאה את I של S, ופה הכניסה היא I של S, עובר דרך בלוק שפונקציית התמסורת שלו היא 1 חלקי CS, ואנחנו מקבלים את E-out של S. יש לנו כרגע את שתי המשוואות בצורת בלוקים פשוטים. כל מה שנשאר זה לחבר אותם. אנחנו רואים שיש לנו I של S ו-I של S, ולכן נחבר אותם, זה אותו סיגנל, וכאן אנחנו צריכים את E-out של S שנמצא פה, ולכן ניקח ונחבר אותו. קיבלנו את הדיאגרמת בלוקים של המערכת השלמה.